אהלן חברים, בסרטון זה אני רוצה לספר לכם על קורס ההידרופוניקה המקוון של חברת ליבינגרין. אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם מעט עלינו. שמי מוטי כהן, אני ביולוג ימי בהכשרה שלי, והקמתי את החברה במטרה לקדם את תחום ההידרופוניקה והאקו בארץ ובעולם. היום החברה פועלת החל מהקמת מערכות מסחריות בחו"ל ובישראל, וכלה בהקמת סדרות של ציוד וחומרים למגדל הביתי ולתחום החינוך. לחברה יש צוות שמלא תשוקה ואהבה לתחום ורצון להעביר את המידע ואין לנו דרך טובה יותר לעשות את זה מאשר בקורס הזה. אז מה בקורס? מה למעשה אתם תקבלו ותעברו בקורס? דבר ראשון, בגלל שהקורס מיועד למגדלים ביתיים מתחילים וגם כן לכאלו שהוא מתקדמים עם איזושהי קריצה קלה לגידול מסחרי וייצור הכנסה ממערכות הידרופוניקה, אנחנו נתחיל מהבסיס. מהי הידרופוניקה? מה ההיסטוריה של ההידרופוניקה, למה בכלל אה, התחילו עם זה? אה, איך זה שהתחום הזה צובר תאוצה היום בצורה יוצאת דופן? מה הם שיטות הגידול השונות ומה היתרונות בין אחת לשנייה, היתרונות והחסרונות? לאחר מכן אנחנו נעבור לשיעורים שהם יותר מקצועיים. אנחנו נדבר על מים, על תביסות הידרופוניות, על דשן, על מה זה חומציות, מה זה EC, מה זה מוליכות חשמלית, כיצד לאזן את המערכת, כיצד לדלוג לכך שהצמחים יקבלו את כל מה שהם צריכים דרך התמיסה ההידרופונית. אנחנו נלמד על צמחים, על מחלות של צמחים ומזיקים בצמחים, וכיצד אנחנו נוכל להגן מפניהם במערכת שלנו. משם אנחנו נעבור לחלקים יותר טכניים. כיצד לבנות מערכת הידרופונית, כל חלקי המערכת. כיצד נכון יהיה להרכיב ומה מתאים לי. נדבר קצת על מבנים, על חממות, האם ניתן לגדל בחוץ לבית. האם ניתן לגדל בתוך הבית? נדבר קצת על תיאורות גידול. לאחר מכן נעבור בצורה טבעית כמובן להרצת המערכת ולתחזוקת המערכת. מה אנחנו צריכים לעשות ברמה השבועית, ברמה החודשית, ברמה החצי שנתית, שנתית, כדי שיש, שהמערכת שלנו תהיה תקינה ובריאה ונוכל ליהנות מירק בריא ללא ריסוסים כימיים וגם כן מירקות ופירות. אז זהו, אני מזמן אתכם להצטרף אליי במסע הזה ולקורס הנהדר הזה. אני מקווה שתהנו, והכי חשוב, שתגדלו ירקות ללא ריסוסים כימיים, בכיף לכם ולבני ול... ביתכם. שיהיה בהצלחה.